נהנה מאוד. לא! מה לא? מה לא? לא. מה לא? אתה לא נהנה. למה לא? כי לא. אני נהנה מאוד. אתה לא נהנה משום דבר. אני אוכל עוגה, אני נהנה. לא. איך לא? שאתה אוכל עוגה. אתה לא נהנה? אני כן. וגם אני? לא. למה אתה מדבר ככה? מה, אני לא נהנה כמו כל אחד? מה אתה עושה מהחיים שלי? שתגיד לי למה אתה מדבר ככה. כדי שלא תחשוב שאם מסוים אתה טוען משהו מתוק, אתה מאושר כמונו. אני לא מתיימר להיות מאושר כמוכם. אבל בקשר לעוגה, תסכים איתי שנהניתי. לא, לא אסכים. ואל תמשוך אותי בלשון. לא נהנית מהעוגה ולא נהנית משום דבר אחר. ובזה תם הדיון. אתם מתנהגים כאילו יש לכם מונופול על הנאות. אני לא רוצה לשמוע את זה. קלמנסיה! עליי, די. אתם יוצאים? ואם כן, ואם בבית קפה ואחר כך מועדון לילה, אז מה תגיד? מה יש לכם לעשות במועדון לילה? הנאות, תענוגות, ברווזים אגוזים, שופן צרפתית, צחוק, שמחה, עליזות. מספיק לך שצריך להמשיך. ומי יודע? אולי גם אני אצא לבלות. אתה תישאר בבית. זה מפני שאני אוהב חיים שקטים. לא. אתה יודע שאני אוהב חיים אתה שקטים. לא אוהב שום דבר. אני חי את החיים שלי, מה אתם רוצים ממני? קלמנסיה! אני כבר בנעליים. קלמנסיה עם המבחן עליו. כלומר, יש לכם משהו חגיגי. ברי תשבי. זוהי אשתי קראת למנצח. זוהי אשתי קראת למנצח. זוהי אשתי קראת למנצח. אין לכם מה להגיד? איזה נעליים על איזה רגליים. ליפול ארצה ולהתלק. קלמנסיה הפכה את כל חנויות הנעליים בעיר. היא הפכה מהזבנים לאנשים זקנים ושבורים. היא דרכה על כוסות נעליים והקפות ידיים. אבל זו דוגמה שרצתה? השיגה. אני קונה. אני משלמת. אז אני רוצה את מה שאני רוצה. לא ככה. למה להתווכח? לא פשוטה שום שעה. אני יודע איפה היינו היום. עוד לא אמרת לי מה אתה חושב על נעליים שלי. מה יש לחשוב? נעליים? תזלזל, אתה לא מעלה נעליים. לחפש, פשוט לא יודע זמן לחשוב מה הוא חושב על נעליים. אבל הערב יהיה לו די זמן למחשבה. למצב בעלך מציג לי היום. תתלונן, משהו אחר אתה הרי לא יודע. מה כבר קרה ביניכם די קרה? לא קרה כלום בחפץ יודע את זה. הלוואי שהמדינה הייתה מתנהלת עשירית ממני. חפץ? אני מזהירה אותך. עוד לא שמעת את הצד שלי. לא מעניין אותי צדדים. תגע, קצת להיות אני איתכם. וחשוב לי לשמור על זה. את מגינה עליו מפני שהוא בעלך. ומי מכחיש? הוא בא לי לטוב ולרע. ואם היו מעמידים בפניי את הברירה, הייתי מכחיש. ואתה תמות. לא שיש לי עניין כל כך גדול שתמות, אבל כמובן שארצה שבעלי יחיה. תראה איפה אתה אומר. תראה, זוהי המעלה העיקרית של חיי הנישואים. האישה מבטלת את חוקי הדת לטובת בעלה. כמה טוב להיות נשוי. ועכשיו נלך. פוקרה בתושביה כבר מחכים לנו. אתם הולכים להיפגש עם פוקרה? הערב להיפגש עם פוקרה והרוס שלה. הרוס? עוד חייבנו למסור במידע. פוקרה והרוס שלה אמרתם? פוקרה הרי מתחתנת בעוד שבועיים. עם מי? מי שבא לה. אני מכיר אותו? לא. רגע, אתם לא אמרתם לי שהיא הולכת להתחתן? עכשיו אתה יודע. במקרה? אתם לא באתם וסיפרתם לי, זה התגלה במקרה. כמובן שאתה תוזמן לחתונה כמו כולם. אני לא מדבר על הזמן על החתונה, אני מדבר על זה שלא טרחתם להודיע לי. שמעת מה שאשתי אמרה שצריך לחזור עד שהגרון מתייבש. אתה תוזמן לחתונה כמו כולם. שלום. וזה הבוי. אבל לי היה צורך להודיע קודם. למה מי אתה? אני קרוב שלכם. אחות מבן דוד. לי? אתה אומר פחות מבן דוד? לי? שאני חי איתכם 17 שנה בבית אחד? הרי פוקרה עוד את הילדה כשנכנסתי. מי אם לא? אני טיפל בה וליווה את ההתפתחות שלה עד היום. ועכשיו אתם באים וזורקים לי כלאחר יד? פוקרה מתחתנת? אתה תוזמן כמו כולם? אני דורש הסבר. שמעתי, שלום. אני רוצה לדעת למה פוקרה מתחתנת ולי לא מודיעים! אני רוצה לדעת למה פוקרה מתחתנת ולי לא חפץ! די, אתה מעכב אותנו. די, תלך. לא די! אני רוצה לדעת למה פוקרה מתחתנת ולי לא מודיעים! פוקרה מתחתנת!
איתך. מי זמר איתי? אני אף פעם לא... אבל אתה לא תצליח לפגוע בי במתג לך, אתה שומע לי? לא תפגע בי. חפץ, תרגע, שתי כוס מים. ואת? את היא כל כך טובה אליי. היא מציעה לי לשתות כוס מים, נשמה טובה. חכי עד שאגזוז לך את הטלטל על העורף. מסתובב איתי כל היום, מול העיניים עם טלטל, שקופץ לה על העורף. ורומז לי, בוא הנה, בוא הנה. שיק, שיק, שיק. אגזוז את הטלטל. זה מסתק, שתקעת? אתה נותנת לך דין לחשבון היכן הגיעה החוצפה שלך? זה מה שיספק אותך? בושה וכלימה. אני דוחק כל הצעה להתבייש. לחשוב על הנעליים שלי היה נראה לך מגוחך, אבל היה בזה פי 1000 יחס בוגר לכם מאשר השיק שיק שיק הזה. כמה שאתה בסך הכל חלוק, בכל רגע שמקדישים לך, הוא בזבוז. שיק שיק שיק! אגזוז ואגזוז! אתה פגעת בכבוד אשתי ואתה יודע איך אני מחזיר את זה. תרשה למספריים לייצג אותי ולענות לך בשמי. שיק שיק שיק! אתה לא מפחד ממני? שיק שיק שיק! אני התמודדתי עם מבחנים יותר קשים. שיק שיק שיק! לפני שאני הולך ומשאיר אותך לבד עם השיק שיק שיק שלך, חשבת כמה פוגה בראש האקסטריקושים לשמור את זה? ואתה יודע כמה פוגה צוחקת כשהיא צוחקת. כמה טוב להיות נשוי, ואף לבת שמתחתנת. אף לבת שמתחתנת לא איתך. לא איתך. לא איתך. שיק שיק שיק! טלטל שובב וגרחת לפוגרה. שיק שיק שיק! אני נהנה! אני נהנה! אני נהנה!